אנחנו נסכם קצת נושא חשוב, והוא מה תפקיד הבחירות השנה של ארצות הברית. כבר דיברנו על זה בשבוע שעבר, שהעם ישראל שייך לכל העולם כולו, במיוחד הבאנו ראיה משם החודש, אלול, בשם בבלי, והבאנו את זה איתנו. אבל זה מראה את הקשר שלנו לאומות העולם, והיום אני אדבר על משהו נוסף. הבחירות בארצות הברית הן גורליות, מדוע? כדאי שתשימו לב לדבר מעניין ביותר. שני המועמדים קשורים ליהודים. הבת של קלינטון נשואה ליהודי והיא גויה, וזה כישלון, התבוללות. הבת של טראמפ התגוירה ונשואה ליהודי שומר תורה ומצוות. שני המועמדים קשורים עם יהודים. אחד לכישלון ואחד למעלה. הכישלון הוא גדול. כתוב, ועבדתם אובדן בגויים, זה התבוללות. לעומת זאת כתוב שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לגולה, למה הוא שלח אותנו לגולה? כדי להביא קצת התורה. כדי להביא גרים. כן. לכן כתוב עזרת פיה, ולכן גם כן השם שלנו ברוב פי אומות העולם זה ישראל ולא ישראל. למה הם רוצים שנמשיך להיות זרעים, משפיעים גם מכאן, לא רק בגולה. אז אנחנו דרשו את זה בפסוק בזרעתיה. בארץ, שהקדוש ברוך הוא פיזר אותנו בעולם כדי שיתזרחו גויים. הרי זה לא מדהים, ועוד יותר מדהים, החלוקה של המצביעים. החילונים מצביעים לקלינטון, והדתי החרדים לטראמפ. כמעט ככה, זה כמעט חתך ברור. החרדים לקלינטון? לא, להפך, לטראמפ והחילונים לקלינטון. לא, הבנתי. ועכשיו אני אוסיף עוד יותר. אני אתן... אני אתן מה שנוסף מזה. אני לא יודע מאיפה זה צמח, אמרו לי שפעם זה צמח מאיזה בדיחה, אבל זה נשאר לעולם. שמות המפלגות זה פיל וחמור. דמוקרטים זה חמור ורפובליקנים זה פיל. כדאי שתשים לב, המילה פיל נמצא במילה רפובליקנית מלא. דמוקרטים יש חמור רק מ"ו ר"ש, חטא חסר. למה? למה חטא חסר? איזה מסמל תחיד הימים? אני אגיד לכם ככה, כתוב בחז"ל שהחוני המעגל שאל איך יכול להיות שאדם ישן 70 שנה ושוב השם שיהיה ציוני כחולמים. בירושלמי יש שאלה לאיזה תקופה הוא התכוון, ומנסים לומר שהתקופה היא מדברת על בין בית ראשון לבית שני. זאת אומרת זה רק משל ולא יד פרקטי שהוא ישן 70 שנה. אנחנו ישנים כבר למעלה משבעים שנה. זה רק משל? כן, אחרת הירושלמי לא מובן, הוא לא היה בתקופה ההיא בכלל. היה בתקופת אמצע בית שלי, בזמן שמעון בשטח. והוא שואל, הירושלמי רוצה להגיד שזה... הוא ישן מבית ראשון עד בית שני. הוא עם מעגל. אני עם מעגל. זאת אומרת, זה משל. זה רק... מי אומר את זה? למה? הירושלמי אומר שזה היה, שהוא ישן מבית ראשון לבית שני, והוא לא היה שם בכלל. הייתה 70 שנה, הפסקה, של הגלות. כן, אבל אני רוצה לומר, זה 70 שנה שמי השואה עד היום, קצת כבר 71 שנה, אנחנו לא, אנחנו עדיין חולמים. אם אנחנו חולמים, הלכתי לפתוח בגמרא, מה פתרון חלומות? כתוב בגמרא ככה, הרואה חמור בחלום יצפה לישועה, שנאמר, הנה מלכך יבוא לך, אני ברחב על החמור, הרואה פיל בחלום, סימן לא טוב. הנה, כשהייתה הכרזת המדינה באו"ם, הדמוקרטים תמכו בנו מאוד, והם היו נגד. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, איך אתה אומר? מתי, גם כמו המדינה? כן. כי אז הרפובליקנים היה להם עסקי נפט עם הערבים, לא רצו את המדינה. כי זה היה עניין מסחרי בלבד. לא היה כדאי להם להיות איתנו, כי זה פגע במסחר הגדול שלהם עם הנפט. הנה, שואלת הגמרא, איך אתה אומר שזה לא טוב? כתוב שהרואה פיל בחלום, פלא יעשה לו, פילים, פילי פליות יעשה לו. אומרת הגמרא, כן, אם הוא מסורג, אומר רש"י, אם יש עליו קו, זאת אומרת, אם הוא מרוסן, אם הפיל מרוסן, אז זה סימן טוב. אז כדאי שנשים לב. מעולף הכוונה? מה? מעולף הכוונה? לא, זה לא כתוב. זה כתוב מסורג. הוא קו, זה סימן שהוא מבויין. אז כדאי שנשים לב, הלרי קלינטון, השם שלה, אם אני כותב אותו
הלר עם יוד, אז יוצא סופי אמריקה. אם אני מוריד את היוד, אז יוצא יותר מעניין. הלר עם בלי יוד, הלר עם קלינטון יוצא 500 כמניין ברק חוסן הבורא. היא הממשיכה שלו, ביבי. יותר מספר. ואם כך, זה ברור שסוף אמריקה, זאת אומרת, אם היא תיבחר, רחמנא ליצלן, אישה לנהל אימפריה כל כך גדולה, במיוחד שהיא לא בריאה, וגם לא בריאה פיזית וגם כנראה לא בריאה נפשית גם כן, אז ודאי בעיה גדולה מאוד תהיה לה, לאמריקה. אז זה סופי אמריקה, וגם טראמפ אני לא יודע מי הוא אמר, זה גם כן מוזר, אבל לא משנה. הכל פנים, שימו לב מה שקורה כאן. ליהודי אמריקה יש כאן סמלים. הכישלון זה ההתבוללות, זה קלינטון. ההצלחה זה טראמפ, יש לה בת גיורת. וגם זה החלוקה של הבחירות. זה לא פשוט עלי לזכות לבת גיורת. כן, עכשיו נמשיך הלאה. מה שאני אמרתי לכם על החלום, הפתרון לחלום זה גם מדהים. מי ממשיך עליו? הפתרון לחלום, אני אומר, הסתכלתי בגמרא, על החמור, אם אדם רואה חמור זה סימן לגאולה, הם עזרו לנו החמור, הם היו חמור של המשיח בהתחלה. גם הרי טרומן, אם אני כותב אותו, אז יוצא, הרי טרומן יוצא כורש. מה יותר של כורש? כמו כורש שאמר לנו לחתוך את הבית ולמרים. כן. ועכשיו זה מעניין מאוד, זאת אומרת, הרסן, מה זה הרסן? המפלגה הדמוקרטית התדרדרה עד שפל שאין כמוהו. והנאום הניצחון הראשון של, של אובמה, הוא דיבר על הפלות ועל הפקרות. על ההפקרות של הצניעות, של הגושה. של הגושה. ומה זאת הרפובליקנים מרוסנים? אז אני אומר שכעת הם נגד. הם שמרנים. הטראמפ, כן. אז ממילא יוצא כאן דבר מעניין מאוד, שהבחירות השנה יש להם משמעות היסטורית ועל מדרגה גבוהה מאוד. אבל אם אנחנו, אם טראמפ ינצח, אומרים לכולם זה בגלל הכישלון שלה בטקס של מגדלי התאומים. אם זה נכון, שטראמפ ינצח. אבל הסיכוי שהשתנה לטובתו של טראמפ זה הכישלון שלה, כמו שתקנותתה לנו, כן. כי אני אסביר כאן כבר, הזכרנו שיש שלוש מלחמות עולם. כמו אנחנו מצרים, שלוש גוג ומגוג. שניים אנחנו יודעים ברור מה הם היו, כמו שהם. כמו שניים. כן, אנחנו יודעים ברור. אנחנו דיברנו על זה גם בשבוע שעבר, שהקדוש ברוך הוא הכריח את אמריקה להיכנס למלחמה. כוח. כן. הם לא רצו להיכנס למלחמה. אני אומר היפנים ש... המקרה הזה היה מלחמת עולם השנייה עם ההתקפה של היפנים, הפרעית הזאת. מלחמת עולם הראשונה היה לזה, אמנם בהתחלה הם נקביעו אונייה, שאמריקה, הסתכלתי בוויקיפדיה, תיקן, אני צריך לתקן את עצמי. אני בשבוע שבוע אמרתי שהאונייה הזאת גרמה להיכנס למלחמה. זה לא, הוא כותב שם זה לא נכון. לא האונייה גרמה, האונייה היה רק הגירוי. אחר כך נודע להם מצד המודיעין שהם רצו לערב את, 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 את מקסיקו נגדם, שמקסיקו תילחם לקחת את השטחים הכבושים למדינה בארצות הברית. זאת אומרת שמה שארצות הברית גזלה ממקסיקו היה חלק מגאולת ישראל. אז מזה אתה מבין שכל מה שקורה בעולם קשור לעם ישראל. אז שאמריקה גזלה שטחות מאוד ממקסיקו, גרם שהיא נכנסה למלחמה. זאת אומרת, אם אתה מסתכל, מה שחזר לנו, אין דבר בעולם שלא קשור לעם ישראל. כל כן, כן. אז פתאום אתה מסתכל שמה שאמריקה גזלה של אדמות ממקסיקו, שייך לעם ישראל. למה? כי הגרמנים רצו לנצל את זה. לשכנע את מקסיקו להילחם נגד אמריקה כדי לקבל בחזרה את, את האדמות האלה. ואז הבינו שהם בסכנה גדולה, אז הם החליטו להיכנס למלחמה. כדי שישתיק את הצורף. כדי להציל את עצמם מי שמקסיקו לא תוכל להיכנס למלחמה. אני לא נכון למקסיקו, אמרתי לך, הגרמנים רצו לפתות את מקסיקו, אלא גם להיכנס לדרך מקסיקו, להיכנס למחרות. ברור, ואם נלחם נגד גרמנים ישירות. אז הם החליטו להיכנס למלחמה, להילחם נגד הגרמנים. אז יוצא סתם דבר נפלא, שאין דבר בעולם שלא קשור לעם ישראל. אחרי שנים פתאום אתה מגלה איזה דבר היה לו שייכות גם לעם ישראל. גם גזלת הקרקע ממקסיקו הייתה לה שייכות. אז אני מדגיש כאן כמה דברים שמתם לב. דבר ראשון, אני מראה
שהבחירות הן לעם ישראל גם כן חשובות ליהודי ארצות הברית. מצד אחד זה הכישלון של היהדות שם, ההתבוללות, מצד שני הפוך, הם יהיו גרים, גרגיעו לעם ישראל. אז זה ממש, וגם התפצלות הקולות, 60% מיהודי ארצות הברית מצביעים לקלינטון, קרובה מקלינטון שם. טראמפ מקבל רק את החרדים בעיקר. ועכשיו אני מסביר גם הרפובליקנים והדמוקרטים. החמור של הדמוקרטים היה בהתחלת הדרך, אז זה עלינו מאוד. הרפובליקנים זה רוב, כן? לא, הרפובליקנים זה טראמפ. מה? טראמפ. טראמפ. הדמוקרטים היה טרומן עד הסוף של... אני לא יודע מה יהיה היום, נתניהו נסע לפגוש את אובמה. זה החמור של... זה החמור הדמוקרטי. זה היה בהתחלה חמורו של הגאולה. אמריקה זו לנו מאוד, בעיקר הדמוקרטית. הפרובוקנים פחות. עכשיו, כדי להבין מה זה מגדלי התאומים, אנחנו צריכים לקחת ספר תנ"ך, את ישעיהו. יש שם, תראה מי שזה תנ"ך, אם לא, אני אגיד את זה, תסתכל. נכון, תחילים שכם. אני מסתכל פה. פעם היו כאן תנ"כים, אין. אני לא חושב, אני אגיד בעל פה, אני אגיד את התוכן בעל פה. לא, נעזור, נעזור. אני אגיד בעל פה, אני אגיד בעל פה. לא אדייק את הלשון, אבל את התוכן אדייק. את התוכן אני יכול לדייק. נשאר בפרק ב'. זה מה שרציתי היום ללמד, כי היום יום השנה של מלחמת העולם השנייה, בדיוק. שם? מלחמת העולם השנייה, זה אין אלו. כן. יום בלילה וזה יוסף. אז זה כבר נשאיר לפעם הבאה, בנדר. היום, אומנם שבוע הבא זה מגדלי התאומים בדיוק. יום שלישי הבא זה יוסף של מגדלי התאומים. לפי התאריך העברי. תפתח את הישעיהו פרק ב'. יחזקאל זה אחרי ישעיהו? או לפני? אחרי, יחזקאל זה אחרי ישעיהו. אחרי. עמוד 480. והיה באחרית הימים, פסוק ב', יהיה נכון נער בית השם בראש הרים ונישא מגבות נעבור אליו כל הגויים. והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם בבית אלוקי יעקב. ויראינו מדרכיו ומחיו ברכותיו כי מציון תצא תורה. כל מה שאני אחד את הירדן בראש השם, כי לא שומעים. פשוט לא ישמעו גם והיה באחרית הימים, נכון יער בית השם בראש הערים, נישא מגבעות ונערו אליו כל הגויים. הלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם אל בית אלוקי יעקב, ויורינו בדרכיו ונלכה ברוחותיו, כי מציון תצא תורת והשם ירושלים. שפט בין הגויים והוכיח לעמים רבים, וכיתתו חרבותם לעיתים חניותיהם למזמרות. זה נמצא על בניין האום, כנתה, אבל האום לא הצליח למנוע שום מלחמה. מלחמות העולם הביאו לשאיפת שלום. חבר הלאומים במלחמת העולם הראשונה הגיע ולא הצליח. האום גם לא הצליח, עד ארבע. מה הצליח? למנוע מלחמות. אחד מהמלחמות, לפחות אחת מהמלחמות, אני בטוח שהיו כמה. החיילים היו לובשים מדי האום. אמריקה שלחמה בקוריאה לבשה את מדי חיילי האום כאילו נלחמת בשם האום. אז עד ארבע, האום אפילו היה יותר מורה במלחמות. אבל למה? מה כתוב פה? אני אקרא את הפסוק, מפסוק ז', ותמלא ארצו כסף וזהב ואין קץ לארצותיו, וימלא ארצו סוסים ואין קץ למרכבותיו. על מי מדבר כאלה שאומרים שבונה לירושלים וכו'? על כל העמים.
עכשיו בא להסביר לנו מה כישלונות. הרכבות וסוסים, מה באמריקה המעמד של האדם, הקדילק והרולס רויס. המרכבות, הסוסים, כאילו זה אומר עכשיו. כן, זה הקדילק של השאלה הזאת. והתמלא ארצו, ליב נשיא אדם, משטח ועשה הסויס באותיו. וישח אדם, וישפע לי, שבל תיזה להם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מה זה וישח? זה שוחה? משתחווים? מושפל. ושח. כדאי שתשימו להם, גימטריה של בוז זה שח, בדיוק, שינחית, שיש 308. עכשיו, כי יום נשם צועקות, פסוק י"ב, כי יום נשם צועקות על כל גב ורם, על כל ניצב ושפל, ועל כל ארזי הלבנון, ארמים, ונסיים על כל הנאה ושן, על כל הערים הארמים, על כל הגבות היסוד, על כל מגדל גבוה, זה התאומים, ועל כל חומה בצורה, זה הפנטגון שהפציע, גם המטוס הופל על הפנטגון, ועל כל עניות הראשי זה טיטניק. אני לא אגיד את טיטניק, אני לא אזכיר עכשיו את כל הרחבה. שני הדברים הללו באו להשפיל את גבת האדם. האסון של טיטניק והאסון של התאומים. וכדאי שתשים לב, הגובה של המגדלים, מה היה? 410 ו-420, כמיניון שעים שני בתים. ואומר הושע, הושע מהראשים. לכו ונשוב אל השם, כי הוא טרף ויפנו יחבו ירבשנו. יחיינו מיומיים, אומר רש"י, מה זה יומיים? חובלות שני הבתים. תוסיף 1930 ל-70 של בית ראשון, איזה שנה אתה מקבל? קרוב מאוד לתשס"א, או תשנ"ט. כן, תשס"א. זהו, אז כתוב, בדיני התאומים בדיוק שם, וזה התחיל המלחמה האחרונה למעשה של ההיסטוריה. המלבי"ם אומר שגוג ומגוג יהיה בין הנוצרים והמוסלמים. מגדלי התאומים התחילה המלחמה של עד היום, אמריקה הפציצה בסוריה אתמול, הרגה 80. כן. זאת אומרת, המלחמה נמשכת כל הזמן. מאז, הם למעשה פיררו את העוצמה הערבית. העולם. אחרי שסדאם חוסיין נהרס, לאט לאט באביב ערבי והכל נהרס. ממילא, כתוב בבלטורים, על פני כל אחיו נפל, אלה תולדות יצחק. כשישמעאל ייפול, זה זמן של המשיח. אז זה אלה תולדות יצחק. אז עוד פעם אמריקה, אמריקה בלכות תולדות יצחק. אלה תולדות יצחק זה אלה יעקב שם. לא, לא. שם שני. כתוב תולדות יצחק, אומר בבלטורים, משיח שיבוא מיצחק. אז אנחנו רואים כאן, אמריקה משותפת בכל שלושת מלחמות העולם. ראשונה, שנייה, המנדט בא בגלל הניצחון שאמריקה הביאה לארצות ההסכמה. כי הם היו מותשים לגמרי, בלי הצבא האמריקאי. הם היו מותשים? אנגליה וצרפת נגד גרמניה היו מותשים לגמרי. אמריקה הזרים אדם חדש במלחמה. היא הצטרפה די במחר, כמעט בסוף. ב-1917 הצטרפה למלחמה. אז זה גרם את המנדט. מלחמת העולם השנייה כמובן, זה הביא את המדינה. ועכשיו ההתפרעות של הערבים, זה בדיוק מגדלי התאומים. ואם בגלל מגדלי התאומים היא תיפול, אז זה מובן מאוד יפה כל ההיסטוריה. זה מה שרציתי להשלים למה שדיברנו. מה שהתמוטטה שם, זה משלים את התמונה בצורה נפלאה. זה עיקר שרציתי לומר, אמרתי את זה במהירות רבה כדי שנוכל לדחוס את זה בזמן, וזה עיקר מה שרציתי היום לתת לכם את ההסברה בשיעור. זו השלמה חשובה מאוד להבין את כל ההיסטוריה. יש פרטים קטנים, אבל זה כל כך חשוב, למשל גם כן היה סמל של כאילו שלום בין רוסיה ואמריקה, אז זה היה תשנ"ב, פירקו את הטילים הבליסטיים. כן. אז חברת איתי פארקר ביקשה את הברזל כדי לעשות איתי שלום. כתוב, כן. כתוב, וכיתתו חרבותם לעיתים. כן. אמנם זה עיתים של חפירה וזה עיתים כתיבה, אבל באוזניים זה נשמע ככה. כן, זה... ובכל זאת, אנחנו רואים שעדיין השלום רחוק. יש ברוסיה ובאמריקה מתח. כן, מתי נפגשו עשיו הטוב ועשיו הרע? פעם אחת בהיסטוריה נפגשו שני חלקי עשיו.
אנחנו הסברנו שרבקה ראתה את עשיו הרב. שיר? רבקה ראתה את עשיו הרב את אירופה, ויצחק ראה את עשיו הטוב את אמריקה. מתי נפגשו עשיו הרב ועשיו הטוב? פעם אחת בהיסטוריה. שיהיה צריך להחליט על מדינת ישראל. למה? כתוב את החזיר. מי זה חזיר? החזיר זה עשיו. למה? שעתיד להחזיר מלכות לבעליה. למה הוא הרס וצריך לבנות? כתוב שמשיח יושב בפתחה של רומי. של דבום, כן. מה זאת אומרת? מי שהרס... זה בבירה של דבום. מי שהרס וצריך לבנות. המשיח, לכן בתשח, הצביעו באום רק נוצרים. כן. עשיו יצא ועזיר. הנה, זו התמונה שרציתי להראות לכם היום. עשינו את זה בקיצור, אבל אני מקווה שזה מובן מה... מובן, כן. יש טלפון של המצלצל שלך. טלפון של המצלצל.